מסתבר שלאחר ירידה קיצונית במשקל, לא רק השיער נפגע. הגוף עצמו עובר טראומה. הפנים לעתים נופלות וסימני מתיחה צצים בחלקי הגוף השונים. בנושא הזה אני רוצה לומר שלום לחווה זינגבוים, קוסמטיקה רפואית מתקדמת, וכמה כיף לי להכיר אותך. תודה, תודה, זה הדדי בהחלט. אז מה הבאת לנו היום? בעצם היום נושא השיחה שלנו כמובן דיאטות. וחשוב לי להראות במבנה הזה של האור שהבאתי, השכבה החיצונית, זאת השכבה החיצונית, וזה החתך פנימי. אנחנו הרי לא רואות מה מתרחש בפנים. אני תמיד אומרת שאם היינו רואים מה קורה אצלנו בפנים, היינו מטפלות בעצמנו הרבה יותר מהר. זה נכון. אז אחד הדברים שאני אוהבת לעשות זה באמת להראות מה קורה בפנים. וכשמסתכלים על החתך של האור, רואים שבעצם תאי השומן, כלי הדם שמזינים את שכבת האור העליונה, כל אלה נמצאים בעומק האור. קשה לנו להגיע אליהם, אבל הם בהחלט נפגעים מכל שינוי בסגנון החיים שלנו, דיאטה יכולה להיות מאוד בעייתית בנוגע לאור. למשל... שהיא לא מאוזנת, שהיא קיצונית, שהיא לא שהיא דרסטית. מאוזנת, שהיא קיצונית, שהיא מאוד מהירה, שמוותרים פתאום על אב מזון מסוים, למשל מוותרים על שומן, אוקיי? אנחנו לא נאכל שומן יותר. אנחנו רואים את זה אחר כך על האור של נשים, אור מיובש מאוד, גם שיער מיובש יותר, אבל על האור רואים את זה ממש. אחד הדברים שתומכים לנו בשכבת האור החיצונית, זה דווקא תאי השומן. השומן מהווה כמו כרית, והאור שאנחנו רואות אותו בעין, השכבה החיצונית היא כמו ציפית שיושבת מעל. כשאנחנו עוברות תהליך דיאטה משמעותי, שהוא כמובן חיובי וטוב לבריאות שלנו, אנחנו כאילו מוציאים חלק מהכרית הזו, והציפית כבר יושבת לה במין צורה מעגלית כזו, ואנחנו רואות קמטים. כמו אחרי שינה, אנחנו רואים נפילה, אנחנו רואים קמטים. עכשיו, כשאישה נמצאת בתהליך הזה, אנחנו לא רוצות לבוא ולהגיד לה, תפסיקי. אבל אנחנו רוצים לתמוך בה בצורה אחרת. אז אני לא יכולה להוסיף לה תאי שומן, זה בלתי אפשרי, אני גם לא רוצה להעביר אותה תהליך אחר, אבל אני בהחלט רוצה לתמוך ברקמה הזו, שעכשיו איבדה את הכרית הזו שעזרה לה. להחזיר איזשהו נפח מסודר. להחזיר נפח, להחזיר מוצקות. חשוב מאוד לעשות את זה במהלך הדיאטה, זאת אומרת, אני תמיד אומרת לנשים, גם לגברים, בעיקר נשים כמובן, אבל גם גברים, אם את בתהליך ואת רואה שוואלה, זה הולך. זה זורם, זה מצליח. תעשי הכנה מוקדמת. תתחילי תוך כדי. אל תחכי לשלב הסופי שהאור כבר מאוד מאוד רפוי. אז מה עושים? שמה טיפול שיכול לעזור לנו? תראי, היום אנחנו שמים דגש על טכנולוגיה שפועלת בעומק הרקמה. אוקיי. לא רק לטפל חיצונית, כן, אנחנו מטפלות חיצונית, אנחנו שמות קרמים, שומרות על הטיפוח והניקוי של האור, אבל אם אני רוצה לתמוך ברקמה, אני חייבת להשתמש בטכנולוגיה. גם צריך להבין שהאור החיצוני מושפע מהפנימי, אז שם אני צריכה להתחיל לטפל. אז מה אנחנו עושים? בפנים. מה שיש לי היום שהבאתי איתי, זה אחד המכשירים הכי מתקדמים, שזכה בפרסים בינלאומיים, פיתוח ישראלי, שזה תמיד גאווה מאוד גדולה, בעצם מכשיר שעובד על חימום תת-אורי, זאת אומרת, כשאני שמה אותו בצורה כזו על האור, הוא פועל כאן. אוקיי? הוא פועל כאן, והוא עוזר לאור לייצר את הקולגן של עצמו, ומעבר לזה שהקולגן יתמוך באור, כי עכשיו יש לנו פחות שומן, אנחנו חייבים יותר סיבים אלסטיים שיתמכו ברקמה, מעבר לזה, יש לנו גם בתי חרושת קטנים, בעומק האור, שהם מייצרים את הקולגן. המכשיר הזה בעצם מעודד את האור שלנו באופן טבעי לייצר עוד בתי חרושת קטנים כאלה, שבסוף התהליך גם ייצרו לנו יותר קולגן. זאת אומרת שיש לנו סיבים שיתמכו באור, למרות הירידה במשקל ולמרות שיש לנו פחות מילוי, באופן טבעי. זה ההבדל למשל מהזרקות או מדברים אחרים, שכאן האור עושה תהליכים טבעיים של עצמו. לאיזה עוד אזורים זה מתאים חוץ מאזור הפנים? תראי, המכשיר הספציפי הזה, אנחנו עובדים בעיקר על הפנים, אנחנו עובדים על קמטים, על קמטוטים, על מיצוק, וגם על סימני מתיחה בבטן תחתונה, אנחנו עובדים על ידיים, על זרועות, יש לנו הרבה פתרונות היום. וזה מעלים את סימני המתיחה לגמרי? זאת אומרת... תראי, אני לא אגיד לך ששום דבר מעלים. זה כמו שקית, מתחנו את השקית, נכון. קשה להחזיר אותה ב100% למקום שהיא הייתה. אני בפירוש אומרת שזה לא מעלים את סימני המתיחה לגמרי, אני אף פעם לא מספרת סיפורים, לא מעלים, אבל משפר. ויש נשים שהשיפור הזה כבר עושה להם יותר שמח. יש כמובן גם מכשורי גוף, אבל להגיד לך שמצאתי משהו שמעלים סימני מתיחה כלא היו... פשוט לא להשמין ולהישאר בגיל 16. לא נשארת בגיל 16, לחזור אחורה עד שהגענו עד הנה. תודה רבה לך, אנחנו נצא להפסקה קצרה עכשיו.